אז אני מזמינה את כולם לעצום עיניים, לקחת כמה נשימות, להכניס אוויר, להוציא אוויר, להכניס אוויר, להוציא אוויר, להרגיע את שרירי הפנים, להרגיע את הכתפיים, לתת עוד נשימה לכל מקום אחר בגוף שיש בו מתח, להרגיע את כל המחשבות, להתמקד ולחשוב מה המשימה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני. הוא נתן לי הרבה קולות רקע שמפריעים ומבלבלים, אבל אני לא מתבלבלת. אני יודעת מה המשימה שלי. הקדוש ברוך הוא נותן לי לחיות במקום מסוים ועם ניסיונות מסוימים, כי שמה הוא רוצה שאני אפעל. זה הזירה שלי, לשמה במדויק נשלחתי, ושמה אני צריכה לעשות את העבודה שלי. והעבודה שלי היא לא ביום אחד, אבל היא מתוך שמחה, כי אני לא עשיתי את עצמי, לא אני החלטתי מה יהיה הניסיון שלי ומה יהיו הקשיים שאיתם אני אתמודד, אבל איך אני אתמודד זה כבר תלוי בי. וכשאני לוקחת את המשימה שלי מתוך שמחה ומבינה שיש לי כאן תפקיד עצום לעבוד, לזכך, לעצב, לשנות, יש לי המון כוח בתוך הנסיבות שהקדוש ברוך הוא נתן לי. אני מסוגלת, אני יכולה. הקדוש ברוך הוא אמנם נתן לי ניסיון, אבל נתן לי גם כוחות לפעול, לעצב ולשנות. הוא רוצה שאני אעשה את זה. בשביל זה הוא שלח אותי לפה, במשימה סודית, להפוך כל ניסיון להזדמנות, להפוך כל קושי לאתגר. ואני צריכה לקום כל בוקר בחיוך ולדעת שזה הניסיון שלי ואני שמחה בו ואני פועלת לעשות ולשנות, ואני לוקחת כל הזדמנות שיש בעולם כדי להתקדם ולפעול ולשנות, ובסופו של דבר זה הופך את העולם, זה משנה את המציאות, זה הופך את העולם כאן למטה למזוכח יותר, וזה משפיע גם על עולמות עליונים, שגם שם הקליפה תהיה קצת פחות חזקה וקצת יותר מזוכחת.